והנה, סוף סוף, הפרק הראשון. קבלו סיפור. אני קם בבוקר כמו כל בן אדם רגיל. עד הבוקר, בודד. אין לי מי לדבר. הלכתי שם, מחפש קצת חברה. Lonely, I'm Mr. Lonely. בואי רגע, נו, בוא שנייה. נו, בואי שנייה. For my own. ואז אני אוכל רקוטה של עגבנייה. היא כמו פרדס מלא במנורות. מה? טוב, זהו, אני מנסה לחלות. זהו, ראיתי את המשקה האהוב עליי. הדבר הזה, שתיתי אותו, אז בואנה, וואו, התמסטלתי. מה, אני יכול לאיזה יום-יומיים? יום-יומיים, לא וואו, בואנה, אתם מכירים את הקטע הזה? שבא לכם פיל ואומר לכם טוב! The grass is green, greener on the other side. A good meditation, I'm on. מה, באמא שלך? מה הלך פה עכשיו? אני לא מצליח לחלות. פשוט לא מצליח. אז כאילו, אל תצפו בפרקים הבאים. זה לא מעניין, אתם לא רוצים לבזבז מהחיים שלכם. עשו מהיוטיוב כבר, מה אתם עושים? יאללה, ביי.